שלום. בראש העין גאים בעשייה החינוכית, תוך שיתוף פעולה של כל המערכת, כמובן הורים, מורים, הנהלות בתי ספר, פיקוח של משרד החינוך, גופי העירייה, יחד עם פרויקט 30 היישובים, כולם רתומים, מגויסים, ורואים את הפעולה החינוכית והעשייה החינוכית כגולת הכותרת החברתית של ראש העין. בזכות האיכויות החינוכיות בראש העין, נוצרה הצלחה גדולה עד היום של האכלוס המסיבי, תוך שילוב בין האוכלוסיות ותיקות וחדשות. בזכות החינוך אנחנו כמובן צופים את ההתפתחות הקרובה בעתיד הקרוב, ההתפתחות הגדולה הנוספת, כי בחינוך אנו רואים את התשתית החברתית שהיא המסד והגשר בין האוכלוסיות ותיקות וחדשות. בראש העין מאמינים בילדים, בנוער, כי הם התשתית של הדור הבא של העיר הזאת. מערכת החינוך בסיוע פרויקט 30 היישובים הפכה להיות אחת מסיפורי הצלחה באזור. מערכת החינוך בראש העין היא מערכת החינוך מדגימה לכל גורמי החינוך שבאים מחוץ לראש העין אלינו ללמוד, להתרשם, וכמובן מוצאים את דברה של ראש העין החוצה. כולנו גאים בחינוך, כולנו עסוקים בו, וכולנו כמובן נבטיח את ההצלחות בעתיד בזכות העשייה החינוכית. זה המסר של ראש העין, זה האתגר של ראש העין, וזה גם העתיד של ראש העין. תודה לכל העוסקים במלאכת החינוך. פרויקט 30 היישובים, אחד הפרויקטים המוצלחים במערכת החינוך בראש העין. הוא נתן לנו אפשרות להביט על המערכת בראייה אסטרטגית רחבה מאוד לאורך זמן, להרים את הראש מעל העיסוקים השוטפים היומיומיים, במיוחד בראש העין, שהיא בפרק זמן קצר ביותר של 3 שנים, גדלה ממערכת של 3,000 תלמיד במערכת החינוך ל9,000 תלמידים בפרק זמן הקצר ביותר. אין דוגמה, נדמה לי, למערכת החינוך דומה בכל הארץ. וכפי שאמרתי, נושא הדגל במערכת החינוך, בכל הראייה הרחבה מאוד, בטיפול בחלקים היותר נמוכים של מערכת החינוך, ולתת להם טיפול נקודתי, בזה הגדיל לעשות פרויקט 30 היישובים. דבר נוסף שהוא חשוב, גם בדלדול משאבים שהעירייה נמצאת במשבר כספי גדול מאוד, יכולת להביא משאבים וליצור את כל המערכת הזאת, לא באמצעות קופת העירייה, אלא באמצעות פרויקט 30 היישובים, כמערכת נפרדת, עם מערכת תקציבית גם נפרדת, היא זו שאפשרה למערכת לתפקד גם בתנאים הקשים שהעירייה נמצאת בהם. וזאת הצלחה, לדעתי, אחת ההצלחות הגדולות ביותר של מערכת החינוך. היא זו שגם אפשרה לנו לקדם את המערכת וליצור שיתוף פעולה מלא, דבר שהוא ערך נוסף גדול מאוד לכל מערכות חינוך.
אני מקווה שגם הפרויקט הזה ימשיך על בראש העין, משום שהצלחתו תלויה גם ביכולת שלנו לראות את 5 שנים הקרובות בראש העין, וזאת כפי שציינתי לאור גידולה של ראש העין מ-15,000 בתי אב ל-34,000 בתי אב, תושבים, בפרק זמן קצר ביותר. שלום, בראש העין גאים בעשייה החינוכית, תוך שיתוף פעולה של כל המערכת, כמובן הורים, מורים, הנהלות בתי ספר, פיקוח של משרד החינוך, גופי העירייה, יחד עם פרויקט 30 היישובים, כולם רתומים, מגויסים, ורואים את הפעולה החינוכית והעשייה החינוכית כגולת הכותרת החברתית של ראש העין. בזכות האיכויות החינוכיות בראש העין, נוצרה הצלחה גדולה עד היום של האכלוס המסיבי, תוך שילוב בין האוכלוסיות ותיקות וחדשות. בזכות החינוך אנחנו כמובן צופים את ההתפתחות הקרובה בעתיד הקרוב, ההתפתחות הגדולה הנוספת, כי בחינוך אנו רואים את התשתית החברתית שהיא המסד והגשר בין האוכלוסיות ותיקות וחדשות. בראש העין מאמינים בילדים, בנוער, כי הם התשתית של הדור הבא של העיר הזאת. מערכת החינוך בסיוע פרויקט 30 היישובים הפכה להיות אחת מסיפורי הצלחה באזור. מערכת החינוך בראש העין היא מערכת החינוך מדגימה לכל גורמי החינוך שבאים מחוץ לראש העין אלינו ללמוד, להתרשם, וכמובן מוצאים את דברה של ראש העין החוצה. כולנו גאים בחינוך, כולנו עסוקים בו, וכולנו כמובן נבטיח את ההצלחות בעתיד בזכות העשייה החינוכית. זה המסר של ראש העין, זה האתגר של ראש העין, וזה גם העתיד של ראש העין. תודה לכל העוסקים במלאכת החינוך.